תוך כדי ש... שאני מאוד מאוד ממליץ לכם לאפשר לעבודה הזאת להגיע אליכם, והיא עובדת תוך כדי, והיא מסכימה לתת לנו מהיכולות שלה שהם מאוד גדולים, ואני מאוד ממליץ לכם, היא גם שומרת עליי. החבר'ה שפה בצדדים שומרים עליי, כי תקשור קורפורלי זה דבר מאוד מעייף, והוא מחייב תמיכה בסופו של דבר, וזאת הסיבה שהם תראו אותם עושים כל מיני תנועות או כל מיני דברים, פשוט שומרים עליי בפנים, כי אני, כשיש אנרגיה בתוכנו, אנחנו יש נטייה קצת לצאת החוצה, התראה זה לשמור על האנרגיה בפנים, ושלא לא נתעייף מהר וכל מיני דברים כאלה. אל תפחדו, אף אחד לא הולך להיכנס אליכם, טוב? לא, זה לא הקטע. זה לא המצא, טוב? זהו. יש שאלות לפני שאנחנו מתחילים, חבר'ה? מה שאתם רוצים לדעת לפני שאנחנו מתחילים? זה הזמן, זה הזמן? אוקיי, אנחנו נתחיל. זהו, שיהיה לכם בהצלחה ובכיף. יודעים מה, אני אגיד עוד דבר אחד. דבר אחד אחרון, שחשוב לי להגיד תמיד שיש אנשים חדשים. יותר חשוב לי ויותר חשוב להם המילים, פחות כאילו, תאמינו או לא תאמינו, זה פחות משנה. קחו את המילים, תשתמשו בהם, תנסו אותם, שחקו איתם. וחשוב לי להגיד את זה, כי הדברים שמאז שאני התחלתי להקשיב לישויות, כי מתקשר מלידה, אף פעם לא היה לי את הבעיה לשמוע אותם או לראות אותם, הבעיה הייתה להקשיב להם. מאז שהתחלתי להקשיב להם, אז באמת הכל התהפך לי בחיים, ועדיין ממשיך להתהפך, וממשיך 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 וממשיך, וזה הכל לטובה. זאת אומרת, ההתהפכויות האלה הן מאוד נפלאות, ואני מאוד מאמין בדברים, במסרים האלו שסורן מעביר, ואני גם רואה את האנשים שסביבי, שעוברים תהליכים, מה זה עושה להם, ואני פשוט ממליץ לכם לנסות, אוקיי? פשוט לנסות, ואתם מבטיח לכם, אתם תראו שינויים מדהימים. יאללה, אני
אפשר את זה גם זה לא יהיה לשולחן שלום שלום פורה שלום שלום לכם שלום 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 חסר פה מישהו מישהו כאן אפשר בינתיים להתראים את הכיסא ברגע שיגיע להכניס שלום, שלום, יפה, יפה, יפה. איך אתם מרגישים היום? מרגישים טוב? כן? כן, שלום, שלום. אני שמח מאוד לראות את כל האנשים היפים שנמצאים פה. זה תמיד חגיגה בשבילנו לראות אתכם. הם מגיעים הנה ופתוחים לשמוע. זו תקופה מאוד מרגשת בשבילנו ומאוד פשוטה בשבילכם. מצחיק לרוב, ככל שפחות פשוט לכם, יותר מרגש בשבילנו. זה נכון, זה נכון, ומה שנכון גם שככל שהאדם עושה את מהלך ההתקדמות הרלוונטית שלו, ההתפתחות, כך התקופות הלא פשוטות שלו הם אלו שיותר מרגשות. זאת אומרת שמי שצודק כנראה זה אנחנו פה. וזה סורן יודע שתקופה לא פשוטה עוברת על המימד החומרי עכשיו סורן מבין יש הרבה התנגשויות אנרגטיות מאוד לא פשוטות שקורות לכולם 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 גם לאלה המודעים שלום שלום יכולה להנשבת על הרצפה ויכול להיות נפלא כי תשלים פה את האנרגיה ועדיף שתהיה במרכז ליד ליד עושה שם, כן. הנה, יש לה קרית שם, סורנו, נתכינו בשבילה. לא, שם ילדה, שם. מצוין, מצוין. עכשיו אפשר להתחיל. מצוין. האנרגיות נמצאות בהתנגשות מאוד מאוד גדולה. במיוחד אפשר לכנות התנגשות מאוד בהירה וברורה מול האגו האנושי לבין ההתקדמות הטבעית היקומית שחותרת לעבר הרפיה מהאגו וכל האנשים אשר נאחזים באגו ואפשר לעשות הכללה יפה כאן שזה כולם כולם מעטים האנשים שלו שמצליחים באמת לעשות הרפיה מלאה ורובם מי שמצליח לעשות הרפיה מלאה במקרה הזה, בזמן האחרון, כן? משתחרר מהר מאוד מהקיום הפיזי שלו אבל סורן יכול להגיד שאתם, בשמחה לומר את זה שאתם כולכם לא תהיה לכם ברירה אלא לעשות את ההרפיה הזאת בעודכם חיים בעודכם חיים זאת אומרת שסבל אנושי ימשיך, ימשיך עד הזמן שבו תהיה הרפיה מלאה ומודעת גם כן וכרגיל סורן ידבר על זה יותר ויותר על כל המשמעות של כך ועל כל ההתכווננויות האישיות שאתם צריכים לעשות בשביל להגיע להרפיה המוחלטת הזאת מהאגו שלכם וכן מדובר פה על הרפיה מוחלטת מי שאומר לא הרפיה מוחלטת הוא פשוט משקר לעצמו עצלן, פחדן כמו רוב האנשים, ובסדר, לא, אין שום דבר רע בזה. כולכם מפחדים וכולכם מצלנים. זה משהו משותף למין האנושי. בגלל זה בחרתם להיות ביחד, לרקוד את החיים שלכם ביחד. וזה בסדר גמור. זה השיעור שאתם בחרתם לעבור, ולשמחתכם יש תשובות. לשמחתכם יש תשובות, וגם לשמחת סורן יש תשובות, כי סורן הוא זה שמעביר את התשובות. אבל סורן היה שמח מאוד אם אתם גם כן הייתם חוגגים עם התשובות האלו כי סורן סך הכל מדבר מניסיון ניסיון מאוד לא פשוט שהפך למאוד פשוט אנחנו בתור ישויות, מלאכים, שומרים עשינו תהליך מאוד דומה לשלכם כל הרטט גבוה התחיל מרטט נמוך הרטט הגבוה הנה צובר תאוצה בעבודה מאוד קשה וסורן עבד גלגולים על היותו מישהו עכשיו בדיוק כמוכם אולי היה קצת יותר מהר עשה כמה קפיצות אבל סורן ממשיך עדיין לעבוד את עבודתו שלו אולי לא בגלגולים פיזיים כמו שאתם רגילים לעשות אבל סורן עדיין עובד עדיין עובד וצובר אינפורמציה וצובר מידע
בשביל להעביר לכם כאשר אתם תהיו ישויות כמו סובן, מה לעשות ואיך להתפתח ממקום הישויות שלכם. זאת אומרת, המידע ממשיך להצטבר תמיד בשביל נתינה. תמיד. בסובן פה כי הוא רוצה לתת דברים שהוא חווה עצמו כאדם, אדם, בצורה לא יכול לקרוא לזה אדם בדיוק, אבל ליצור בעל רגליים וידיים, ולב שפעם, בעולם הנוכחי שאתם נמצאים בו עכשיו, עם עצות קונקרטיות, לדעת דילמות שאתם נמצאים בהם כרגע, ויש עצות לכל שאלה, כל שאלה ילדים, אתם לא הראשונים שחווים דבר, רגע זה חשוב לדעת, נכון? לפעמים האגו רוצה להגיד, אנחנו הראשונים, לא, אתם לא הראשונים. כולם חוו את הבעיות שאתם חווים, כולם יחוו את הבעיות שאתם חווים. העניין הוא איך אתם מתמודדים מול הבעיות ולא כמה אתם מיוחדים. כי אין פה ייחוד בכלום. בצורה נקווה שאתם תיקחו את זה בשמחה. כי ברגע שאתם תבינו שאין ייחוד לאף אחד בכלום, ברגע שאתם תקבלו את זה, שאתם לא מיוחדים בשום דבר, וכולם עוברים תהליכים דומים מאוד, ברגע שתקבלו את זה, שאתם לא מיוחדים ולא תגיעו לשום דבר גבוה בחייכם, מתוך זה שאתם פשוט לא מיוחדים, אז תתחילו להיות מיוחדים. אז תקבלו את כל הדברים שאותם אתם רוצים לקבל. כי מה שמונע ממכם את הדברים שאתם רוצים לקבל, זה האגו שלכם. והאגו נמצא בתוככם תמיד. תמיד הוא פועל. תמיד הוא פועל במקומות שאתם לא ציפיתם. כי ברגע שמנצחים מרכז מסוים אחד שלו, הוא ישר קופץ למרכז האחר. הוא תמיד מחפש את המקום החדש שבו הוא יוכל לפעול. אז אם האדם היה בעייתי, אנרגטי ואגואיסטי בתחום עבודתו, ניצח את התחום הזה, הצליח להיות מאוזן וענב ומדויק בתחום עבודתו, האגו ימצא לו מקום אחר חדש. ושוב פעם ושוב פעם, כמובן שתמיד כאשר האגו מוצא מקום, המקום הוא יותר קטן מקודם, ודוחקים אותו לפינה, תמיד דוחקים אותו לפינה, ותמיד הניואנסים של העבודה מול האגו הם ניואנסים קטנים יותר, מדויקים יותר, זהירים יותר, זאת אומרת עם מוטוריקה עדינה, פריפריים יותר, אך החשיבות היא אותה חשיבות. כי אדם אשר מודע לחשיבות של התגברות על האגו שלו, כאשר הוא מצליח להתגבר על דבר מסוים, הוא רוצה להמשיך לעשות את זה בכל התחומים, כי מיידית היקום מגיב להתגברות הזאת. מיידית, זה לא לוקח דקות, זה לוקח שניות. ההקלה היא מיידית. וככל שאדם יותר נהנה מההתגברות על האגו, ופחות מפוחד מזה, מאותה התגברות על האגו, כך הוא רוצה להתגבר יותר ויותר, ומה שנפלא בזה, שהדברים הקטנים, שכרגע לא מציקים לכם, כי ישנם דברים גדולים יותר, שבהם האגו ממש חוגג, הדברים הקטנים האלו יהפכו להיות הדילמות המרכזיות בחייכם. מה הכוונה? בוא נאמר, ואדם, האגו המרכזי שלו נמצא בתוך הזוגיות. הוא מפחד לבטא את רגשותיו, מפחד להתמסר, מתווכח, נאבק על מקומו בתוך הזוגיות. ובוא נאמר, הוא פתר את זה. איך הוא התמסר? עשה בדיוק הפוך ממה שהאגו אמר. נתן, התקרב, השתיק את הפעולות האגואיסטיות, התאהב באמת בבת זוגתו, והנה הוא חי בשלווה עם הזוגיות הזאת. ועכשיו יש אגו פריפרי יותר. מהו האגו הפריפרי שלו? בוא נאמר, האגו הפריפרי שלו הוא בכך שהוא לא מצליח להתמסר בצורה מלאה לניקיון הבית. לניקיון הבית, או לא מצליח לומר משהו אפילו קטן יותר, לא מצליח להיות מדויק מול חבריו. זאת אומרת, הוא בא ואומר דברים לא נכונים מול חבריו באופן קבוע. הדבר הזה לא הפריע לו קודם. לא הפריע לו קודם. הדבר הזה היה פריפרי מבחינתו. אך לפתע, חוסר הדיוק מול חבריו הופך להיות נושא מאוד מרכזי. כי הכאב שהוא חווה בתחום הזוגיות הגיע בשיא עצמתו לתחום החברויות. וכך האדם לא יכול להתעלם מזה. זאת אומרת, הוא חייב להמשיך ולהתפתח. וגם את האגו הזה הוא יפתור, ויוודא שהוא לא מתנשא מעל חבריו, ויוודא שהוא מדויק באמירותיו ונותן בצורה מלאה, והנה גם שם הוא יעבוד עבודה מאוד יפה וישנה את מצבו ולא יתבונן על זה יותר מדי זמן, אלא פשוט יפעל לשיפור הסיטואציה, וגם אז תופיע בעיה פריפרית יותר, שגם היא תפריע במידה זהה. מה אם בבקשה?
אבל איפה אפשר לדעת, האם, איך אפשר, זאת אומרת, איך אפשר לדעת האם אגו נמצא בתוככם בתחום כזה או אחר? וזה סורן חשוב לו להגיד, כי המקור של הידיעה הפנימית הזאת, המקור של התובנה שכן אגו נמצא בתוככם בתחום כזה או אחר, מגיע מהרגשתכם. אגו, הדרך ההכרה של האגו, לדעת האם אתם פועלים מתוך אגו או מתוך דיוק, תמיד יבוא מהרגשה שלכם. אדם שפועל מתוך אגו תמיד יחוש רע, תמיד. ולא משנה כמה הוא ינסה להגיד שהוא לא חש ברע, הוא יחוש ברע. התבונה הבסיסית היא לפקוח עיניים על התחושה הרעה שבתוככם. זאת התבונה הבסיסית, ולא לשכוח את זה ולא לברוח מזה. זאת אומרת, כאשר אתם מזהים גורם אשר אתם חשים ממנו אשמן או כעס עצמי או הפרעה באנרגיה שלכם, אי תדעו, כאן מדובר על אגו. מאוד פשוט, לא לברוח רחוק מדי. חשים אשמה, אגו היה בפעולה. חשים התרוקנות אנרגטית, כנראה פעלתם מתוך אגו. חשים כעס עצמי, כנראה פעלתם מתוך אגו. מדובר פה על רגשות, רגשות זה הכל, הכל. אתם מפלויים מרגש. הרגש הוא תמצית הקיום של האנושות ותמצית הקיום האלוהי. שלום, שלום. הרגש הוא ראשוני ובסיסי, והאדם המודע צריך להיות מודע לרגשותיו לפני הכל. מדוע? כי בעזרת מודעות לרגשותיו, האדם המודע ידע היטב האם האגו שולט במעשיו, או האם דיוק הוא זה ששלט במעשיו. רגשותיו זה הסממן העיקרי לכך, להאם הייתה פעולה נכונה או לא נכונה. אבל זה לא הכל. וזה הדבר שסורן צריך להזכיר שוב ושוב, במיוחד שיש כאן ילדים שהגיעו בפעם הראשונה. למה הרגש הוא כל כך חשוב? ולמה איזון הרגש הוא כל כך חשוב? למה הפטירה מהאגו היא כל כך חשובה? מדוע, מדוע, מדוע? מהסיבה הפשוטה הבאה. כל דבר שקיים סביבכם ביקום שקיים סביבכם, מיוצר ישירות מהרגש שבו אתם נמצאים. פשוט מאוד. הדינמיקה היקומית לא קשורה למחשבה, והיא לא קשורה גם לדמיון. זה לא הדרך ליצור מציאות. היא לא קשורה גם למנטרות, ולא קשורה ליצירת כשפים, או כל מיני אמרות כאלו שהן פשוט לא נכונות. הדבר אשר יוצר מיידית מציאות הוא מצב ההרגשה שלכם. אתם מאושרים, המציאות תהיה בהתאם, אתם עצובים, המציאות תהיה בהתאם, אתם כועסים, המציאות תהיה בהתאם. זאת אומרת, אדם אשר עצוב בחייו, כנראה החייו יהיו עצובים. ומה זה אומר עצובים? יהיה לו מחסור באהבה, ויהיה לו מחסור בכסף, ויהיה לו מחסור בכך וכך וכך וכך. ואדם אשר חש טוב, כך יהיה יקום סביבו. פשוט יהיה מיידית, יגיב לתנודה הרגשית. לכן, וסורן תמיד מבקש, וזה סורן חייב להגיד שעכשיו זאת רק הפתיחה. הפתיחה עכשיו בלבד, ממי שעדיין, זה רק הבסיס לדבריו של סורן, שאליו צריך לחזור כל הזמן, כי אתם שכחנים. פשוט שוכחים, ולא סתם אתם שוכחים, כי זה קשה לדעת את המידע הזה שסורן אומר. מדוע זה קשה? כי בעצם מתחת לכל מילותיו שסורן אומר עכשיו, ישנו משפט אחד גדול ומפחיד. אתם אחראים על הכל. אף אחד לא יכול לעזור לכם. אתם יכולים להתפלל לאלוהים כל היום וכל הלילה. אם אתם תהיו עצובים, יהיה עצוב. אתם יכולים לבקש בקשות מפה עד הודעה חדשה, להתחנן לעזרה מסורן ומכל הישויות. אם אתם תכעסו ותרגישו רע עם עצמכם, כלום לא יעזור. אתם אחראים על יצירת המציאות שלכם. אתם אחראים מיידיים למה הולך לקרות לכם היום. אתם אחראים מיידיים האם יש לכם זוגיות או לא. אתם אחראים מיידיים למצב הכלכלי שלכם. אתם אחראים מיידיים להתקדמות בייעוד שלכם. אתם אחראים מיידית למצב הילדים שלכם, החברים שלכם, להאם אני נכנסת להיריון או לא, להאם אני מצליח בעבודתי או לא. הכל, הכל, הכל זה אתם. והכל קשור לרגש. וסורן מבקש מהתלמידים החדשים, ובמיוחד מהתלמידים שהם כבר יותר ותיקים,
שהמשפט הזה נוגע אליהם קצת יותר, כי פשוט שמעו את המילים האלו יותר פעמים, להתחיל להניח לחשיבות של המציאות החומרית שסביבכם. מה הכוונה? לא לשאול שאלה מדוע אני חולה, מדוע אני חולה, מה קרה, ולשאול האם זה גנטי או משהו קרה לקרמה בצורה כזאת או אחרת, אולי עשו עליי כישוף, זה לא רלוונטי. וכמובן גם לא להתלונן יותר מדי, רק אם מתאים לכם ומרגיש לכם טוב להתלונן. שזה לא מצחיק, זה חשוב מאוד להתלונן, חשוב מאוד לבכות, וגם על זה סורה אני אדבר בהמשך. העניין הוא שהירידה לפרטים העמוקה ביותר חייבת להיות למודעות הרגשית שלכם. ויש כאלו עדיין שמנסים להתעלם מזה. מדוע כך קרה לי במציאות? מדוע? כי אתם מרגישים רע? תפתרו את הבעיה הרגשית. זאת הסיבה. מדוע אין לי כסף? מדוע? כי אתם מרגישים רע? אתם מרגישים רע בתחום הכסף. מדוע אין אהבה? מדוע? כי אתם מרגישים רע? אתם מרגישים רע בתחום האהבה. ורע יכול להיות כל מיני רגשות שהן כאות יותר, שחורות יותר, מחוספסות יותר. כולכם מודעים למצב הרגשה טוב ומצב הרגשה רע. אבל לא להתבלבל שם, לא לשאול את השאלה הקבועה מדוע ולפנות לכל היקום בכיוונו החומרי. מספיק! רגש, רגש, רגש. מה הבעיה הרגשית שבה אני נמצא? איך אני פותר אותה? זה מה שמשנה. וילדים, מאוד קל לפתור בעיות רגשיות. האדם האמיץ שמוכן להתקדם בתחום הזה, הכלים הם מאוד פשוטים, ילדים, מאוד פשוטים, מאוד טבעיים גם. אם אדם טועה בהתייחסותו בחיים למשפחתו ומרגיש אשמה על כך, עליו לתקן את הבעיה הזו בדיוק, לא לברוח מדברים אחרים, לברוח מהבית, לחפש עבודה, לא, הבעיה היא ממשפחתו, היא שם. לבוא ולדבר ולפתור ולהגיד את הדברים, או להגיע למצב שאתם לא מושפעים מהסיטואציה המשפחתית מבחינה רגשית. מתי אתם לא מושפעים ממשהו מבחינה רגשית? כאשר ניסיתם הכל. אם באתם וניסיתם הכל, אתם לא תהיו מושפעים כי עשיתם הכל. מה עוד נותר לעשות? האדם תקוע במקומו ואני כבר עשיתי הכל. אך אדם שלא עשה הכל ומניח לרגש להיות רע, כנראה המצב יחמיר עוד יותר. ואם אדם חש רע בזוגיות, זאת אומרת ששם יש לו מקום שצריך לפתור, ולא דברים אחרים מסביב. לא, לגשת אל האמת. מאוד קל לברוח אל הדברים החיצוניים, כן? וזה סורן מאוד מצחיק אותו. מגיעים הרבה אנשים להתייעץ עם סורן פה ושם, רוצים לדעת את העתיד. העתיד. העתיד לא קיים. יש כל כך הרבה עתידים, אין סוף כאלו. אתם בוחרים בעתיד לפי מצב הרגשות שלכם. ואם האדם מגלה עתידות, שכמובן זה דבר טיפשי לחלוטין, להיות מגלה עתידות. אם המגלה עתידות אמר לכם שלא יהיה לכם זוגיות, זה עתיד אחד. אך אם האדם עצמו אשר יעשה עבודה בתחום הזה, ישנה את הקרמה הרגשית שלו, יחוש טוב בנושא, מיד יהיה לו זוגיות ועוד הרבה יותר טובה משר הוא חלם אי פעם. כן אפשר לדעת את העתיד בהתאם לרגע הקיים האנרגטי שבו נמצא האדם. אם האדם נמצא אנרגטית במקום אחד, צורה אני יכול להגיד, אם אתה תמשיך במקום הזה, כך יהיה עתיד. אם תשנה את המקום הזה, כך יהיה עתיד. אך צורה תמיד ייתן מספר אופציות לעתיד, הוא לא ייתן אופציה אחת. זה כן אפשרות של ישות להתבונן קדימה על העתיד ולבחור את הדברים הרלוונטי לומר, אבל חשוב לומר שתמיד יהיה מספר עתידים אפשריים. וזה גם משאיר אתכם בחוסר ודאות. כן, כי יש פה חוסר ודאות מוחלט, אם נאמר את האמת. וזה שסורן יגיד לכם שהכל יהיה בסדר, את מה זה ינחם? את מי זה ינחם? את האגו שלכם, שפשוט מפחד לחיות בחוסר ודאות. והאמת היא, ילדים, שיש רק ודאות אחת לחיות בה, חוסר הוודאות. והאדם הראשון שיהיה מספיק אמיץ להודות בזה שאין לו שום ודאות לגבי כלום שיהיה בעתיד,
ומתוך זה גם ירפה לחלוטין מהעתיד, כי גם כך אי אפשר לדעת דבר. האדם שיתמסר למקום חוסר הוודאות שלו, ויהפוך את האויב הגדול ביותר שלו, הפחד מחוסר ודאות, לחבר הכי קרוב שלו, יחיה בהרמוניה רגשית. וההרמוניה הרגשית הזאת תציב אותו בהרמוניה חומרית. ופה מגיעה התנגדות מאוד גדולה ממכם. אוי ואבוי, איך אני יכול לחיות בחוסר ודאות? אתם יכולים, אתם צריכים, כי כל עוד אתם נאחזים בוודאות העתידית, כל עוד אתם מנסים לשלוט על העתיד בעזרת אותה ודאות, כל עוד אתם נמצאים בציפייה, במטרה, בהתעקשות, בחתירה אחר משהו שנמצא בפנטזיה שלכם, אתם לא מאושרים. ופה סורה נכנס לנושא שעליו הוא רוצה לדבר. כן, כן, סורה נשתן מים. סורה מתחיל עכשיו. יפה. תודה. מה הם הדברים שגורמים לכם לחוש בטוב? כמה שפחות אתם חושבים, אתם מרגישים יותר בטוב. זאת האמת. כמה שפחות אתם עסוקים במילים החוזרות של האגו, אתם חשים יותר בטוב. כמה שפחות אתם פועלים מתוך בלבול השכל של האגו, אתם חשים יותר בטוב. הדרך העיקרית להרפות מהמטרות, מהציפיות, מהפחדים והדאגות, שאלו המקורות של כל האנרגיה שסורה מדבר עליה, זה בעזרת התמסרות לרגע. הרגע הוא השלם והנכון, והמידע הזה כבר הגיע אליכם מזמן. אך איך מתמסרים לרגע? התבוננות על הנוף, על ציפור מצייתת בבעלים, התבוננות על עצמכם פנימה והחוצה, זה כן דרך להיות ברגע, אך ברגע החולף. זאת אומרת, זה מגיע ונעלם. ציפור זה נחמד, להסתכל עליה כמה דקות, תחזרו הביתה, יהיה בעיות כלכליות עדיין. זה לא יפתור את הדילמה האנרגטית שלכם. לכן, הפסיקו לתלות את הפתרון בכל מיני תרגילים רוחניים. תרגילים רוחניים זה נחמד לניקיון, לאיזון פנימי, זה יפה מאוד, אבל זה לא הפתרון, ילדים. הפתרון נמצא בעשייה. הוא נמצא בנתינה. הוא נמצא ביצירה. הוא נמצא באקטיביות. יש לכם ידיים ורגליים וגוף חומרי. למה? בשביל שתוכלו להניע אותם. האדם שמניע את הגוף החומרי שלו, יוצר, נותן, שזה הדבר החשוב ביותר, נתינה, בלי ספק היא הדבר הכי מאזן אנרגטית ביקום כולו, יצירה, נתינה ועשייה. האדם אשר אקטיבי כל הזמן לא חושב. וזה טוב מאוד שהוא לא חושב. הוא קם בבוקר והולך לעבודה, והוא בעבודה ב100%, ולא חושב על מה יהיה בעתיד. אני פה עובד כמוכר של לחם. זה מה שאני עושה בחיי. מדוע? כי אין דבר אחר. אני כאן עובד בלחם, ואני מקבל את זה, אין ברירה. זה שאחלום כל היום וכל הלילה להיות זמר גדול או להיות שחקן גדול, זה לא יעזור. עצם המחשבה וההתעסקות בחלום גורמת למצוקה שיוצרת מציאות של מצוקה. לכן האדם אשר מתמסר להיותו מוכר לחם ונהנה ממכירת הלחם, איך? ככה, פשוט מאוד. כי הוא מודה שהוא לא יודע מה יהיה בעתיד, והוא מודה שיש סיכוי שכל חייו הוא יהיה מוכר לחם. ומתוך זה הוא מרפא מהציפייה שלו. נהנה בעבודתו בצורה מלאה. ואז באותו רגע מה קורה כאשר האדם נהנה באמת ומרפא מהמטרות שלו? דלת נפתחת לעבר החלום. שמה החלום? של הנשמה. לא של האגו שלכם. האגו שלכם שרוצה להיות הכי טוב, לא רב הוא תהה, הכי טוב לא טוב בשבילו, לא טוב בשבילכם.
הנשמה יודעת בדיוק מה אתם צריכים. היא יודעת היטב מה להביא לכם. אז זה לא, זה לסורה לא אומר שמי שמרגיש שנשמתו נמצאת בשירה לא יהיה זמר, או מי שמרגיש שנשמתו נמצאת במשחק לא יהיה שחקן. זה לא מה שהוא אומר. אך תנסו להתמודד מול הקרמה של הייעוד האמיתי שלכם, ולא מול הדברים שהאגו שלכם מבקש כל היום וכל הלילה. תרפו מזה. המשיכו לשחק, המשיכו לשיר, המשיכו ליצור, המשיכו לעשות את החלום שלכם, אך לא מתוך מטרה. המטרה מקווצת אתכם, מייאשת אתכם, חונקת אתכם. מתוך זה יבוא רק מציאות של קיבוץ, של ייאוש, של חנק. כי רגש יוצר מציאות, לא דברים אחרים. ולא משנה כמה אדם ידמיין את עצמו, עומד על במה ואלפי אנשים מראים אליו, הוא לא יקבל את החלום שלו, כי הוא במצוקה. כי ברגע שהוא מפסיק עם הפנטזיה, המציאות הוא שהוא מוכר לכם. האדם אשר ירפה מהפנטזיה ויהיה נוכח במציאות עצמה, יחוש עושר. אבל זה דורש התמסרות, עשייה מלאה, נתינה לאנשים, הנאה במקום הקיים. ועליכם לזכור, וזה סורה ממש מבקש מכם להבין עכשיו. היקום הוא בתנועה מתמדת, הוא בשינוי מתמיד. הרטט היקומי שסביבכם משתנה ללא ערב כל מאית שנייה. השינוי הוא כל כך גדול שברגע אחד יכול לקרות משהו הפוך לחלוטין מהרגע האחר. הוא לא הגיוני בכלל, הוא קסום. זאת אומרת, אם אתם נמצאים במקום אחד ובטוחים שהדבר שיבוא בשנייה הבאה הוא דבר כזה, אז יכול להיות שלבי יהיה דבר אחר לגמרי. אם האדם, בוא נאמר, יהיה בטוח בכך שלא תהיה לו אהבה בחייו, למה? כי הוא התנסה בפגיעויות, הוא זיהה כבר שיש לו בעיות, הוא אומר לעצמו, אני לעולם לא יהיה מגיע לי אהבה. זה מה שאומרים רבים ממכם, כי אני לא מספיק ולא מספיק ולא מספיק. אדם אשר ישנה את פעולתו היומיומית לעבר ההרגשה הטובה, זאת אומרת יתחיל לחוות עושר מפעולה יומית מדויקת, זאת אומרת לא מתוך אגו אלא מתוך הבחירה הנשמתית שגורמת לכם להיות מאושרים, השינוי שהיקום ייצור הוא שינוי מיידי. ופתאום ברגע אחד הוא עלול, שהוא אומר עלול, להכיר את אהבת חייו. זאת אומרת, השינוי מגיע מיד. ולמה סורן אומר עלול? כי רוב האנשים שאין להם אהבה של חייהם פשוט מפחדים מהיום הזה. אבל זה נושא אחר. השינוי הוא כל כך מהיר, כל כך טוטלי, שבעצם המשפט שעומד מאחורי כל מה שסורן אמר עכשיו, ש הכל יכול להגיע אליכם. יש לכם את האפשרות לחיות בעולם הנוכחי הזה, בגן עדן מוחלט, שבו יש לכם את כל הדברים שממלאים אתכם וגורמים לכם להיות מאושרים. אלוהים לא עושה חשבונות. אדם שטעה עד עכשיו, ברגע שהוא עבד מספיק, ושינה את דיוקו לצדק פנימי מבחינתו, והוא חש עושר עם עצמו, יחווה עושר מיידית. היא לא שומרת פינה אלוהים, היא רק רוצה לתת. ואדם יכול להתהפך בשבוע אחד מסבל היום ונורא בחייו לעושר מוחלט בחייו, כי זה אפשרי. המימד מכיל את האנרגיה הזאת. אבל זה דורש מכם להיות מאושרים באמת, וזה דורש מכם להתגבר על כל בעיה בנפרד, לנקות כל דילמה רגשית, עבודה קשה אך מספקת. ומי שלא יעבוד את העבודה הזאת יישאר במקום, אין מה לעשות. אך כן, אלוהים נותנת מתנות באותה מהירות כמו שהיא לפעמים יוצרת אסונות.
ואתם עדיין לא מכירים את הצד הנותן שלה, מסיבה פשוטה שלא הייתם מספיק מאושרים לחוות את המתנות שהיא רוצה לתת לכם. ומה עליכם לעשות בשביל להיות מאושרים, ליהנות מהרגע הקיים, להיות מדויקים, לברור מילים, לברור מעשים שיגרמו לכם למלאות ולא לקיבוץ. אז אם ישנה אישה בישנית מדי, שתעבוד על כך שלא תהיה בישנית. ואם יש גבר תוקפני מדי, עדיף שיעבוד על כך שלא יהיה תוקפני. ואם ישנה אישה עקרונית מדי, להניח עקרונות בצד ולהיות בנתינה. אם יש אדם פחדן מדי, שיתמודד מול הפחדנות ויצא באומץ לכיוון שאותו הוא מרגיש שימלא אותו. עכשיו, עכשיו, עכשיו! חבל על הזמן. מדוע חבל על הזמן? כי אתם בסופו של דבר, אם לא תעשו שום דבר, תחזירו לו גלגול, בגלל זה אתם חוזרים. לא השלמתם את מה שאתם תכננתם לעשות. תכננתם להיות מאושרים. לא להיות מנהיגים גדולים, או לכתוב ספרים גדולים, או להיות הזמרים הכי מוכרים, או להיות הכי מוכרים, זה לא מה שחשוב, ילדים. מה שחשוב זה להיות מאושרים. עם האושר יגיע הכל. ועכשיו סורן הולך לעשות עוד צעד קדימה. וסורן מקווה שאתם תצליחו להכיל את הצעד שסורן הולך לדבר עכשיו עליו. פנטזיה ותקווה. אלו הם דברים נוראיים. הפנטזיה והתקווה אלו הכלים המתוחכמים ביותר והנועזים ביותר של האגו שלכם. וישנם אנשים פה בחדר שחוטאים בפנטזיה ותקווה ללא הפסקה, ולא מבינים למה הם תקועים כבר הרבה מאוד זמן. כי האדם אשר מפנטז לא נמצא במציאות. והאדם אשר לא נמצא במציאות ברוב הסיכויים יחווה מצוקה. וסורן עכשיו יסביר את זה לעומק. בוא נאמר וישנה אישה אשר הגבר שלה יצא מחייה, נטס. ואותה אישה מתעקשת כל יום ברגליים ידה. כל לילה לא לזה. לא בצבא, לא יודעים ברגליים. קצת אנרגיה. אותה אישה מתעקשת כל יום לאחז בפנטזיה. הוא יגיע. הוא עוד יתעורר. הוא יבין שאני בשבילו האחת. הוא ידפוק על הדלת ויגיד, הנה לי. אני פה איתך מעכשיו הלאה. אני מתמסר אלייך כמו שרציף שאני אתמסר אלייך. לא. האמת היא הפוכה. האמת היא שהוא לא נמצא, והאמת היא שכל עוד אותה אישה מפנטזת את הפנטזיה, היא לא מאפשרת לעצמה להתקדם רגשית, אנרגטית ומציאותית. היא לא מאפשרת לעצמה להיפתח לגברים אחרים. היא לא מאפשרת לעצמה ליהנות מהחיים, כי כל פעם שהיא פותחת את עיניה מהפנטזיה המציאות היא שאין אף אחד בחדר. היא סובלת מבדידות. היא חשה מועקה תמידית, שהרגעים היחידים שבהם היא לא חשה את המועקה הזאת זה בזמן שהיא בפנטזיה. אז 99.9% מהיום היא סובלת סבל היום ונורא, ואחוז אחד במקרה טוב, אם אין לה עבודה והיא יכולה לפנטז הרבה זמן, היא נושבת. הפנטזיה היא בעייתית, ילדים, מאוד בעייתית, ומונעת ממכם לעבור את האבל שאתם צריכים לעבור. למה פנטזיה קיימת? הפנטזיה נוצרה על מנת שאתם לא תצטרכו להתמודד עם הרגשות שנמצאים בתוככם. הפנטזיה קיימת בשביל שאתם תמשיכו לחיות את חייכם ללא המודעות החשובה ביותר, ההתמודדות הרגשית.
אתם מפחדים מגלים רגשיים, אתם מפחדים מאובדן הפנטזיה. מדוע? כי אם אותה אישה תאמר לעצמה בכל רגע שהפנטזיה עולה, ובכל רגע היא תאמר את זה לעצמה, שנגמר הסיפור, היא תתמודד עם כאב היום ונורא, והיא לא יודעת מה לעשות איתו. אוי ואבוי, הכאב גדול נורא, הוא נמצא פה בפנים, אולי מהר מהר ערוץ לפנטזיה, ואז היא משתיקה את הכאב שוב מההתחלה, ומשאירה את המצב האנרגטי והרגשי שלה תקוע במקום. אישה אשר מסכימה במקרה הזה להודות במציאות, הכאב יגדל ויגדל בה, ואז סוף סוף הוא יגיע למקום שהוא צריך להגיע. איפה הוא צריך להגיע? החוצה. האישה צריכה לבכות, לבכות באמת כי זה נגמר, לא לבכות כאילו כי זה נגמר והוא עוד יחזור. זה לא בכי אמיתי, הבכי אמיתי כי זה נגמר, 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 ועד שלא יגיע האחד זה נגמר. וילדים, אתם כל כך מפחדים מזה, וסלו נבין שאתם מפחדים מזה כי אתם בטוחים בשקר היום ונועה שאמרו לכם שדמיון יוצר מציאות. האמת היא שהדמיון יוצר מציאות בצורה האיטית ביותר שקיים ויכול להיות. הדמיון לא קיים בשביל יצירת מציאות, הוא מעולם לא היה קיים ליצירת מציאות. והאגו שלכם סיפר לכם, פשוט מאוד תדמיינו זה יקרה. איזו שטות, ישנם אנשים שמדמיינים גלגולים וכלום לא קורה, וישנם כאלו שמדמיינים והדבר מגיע וזה היום ונורא. דמיון לא יוצר מציאות, הוא מעולם לא יצר. רגש יוצר מציאות, לכן ההתעסקות לא צריכה להיות סביב הדמיון כמו תורות שהעלו את זה בתקופה האחרונה אתכם ופשוט עשו עוול למין האנושי. ההתעסקות צריכה להיות בהרגשה הטובה שלכם. ואם אנחנו מעלים את זה כדי כך, סורן עכשיו מבקש מכם, עכשיו ממש כאן, לעשות תרגיל מפחיד מאוד. לרגע אחד קטן, תודו בכך שהפנטזיה היא לא אמיתית. זאת אומרת, האדם אשר רוצה להגיע למשהו ביהודו, וכל הזמן נמצא סביב זה, יודע בכך שהוא לא יגיע לעולם לזה. לעולם. למה לעולם? כי העולם קיים כרגע ללא זה. לעולם לא אגיע לזה. לעולם לא אמצא את אהבת חיי. מדוע לא? כי העולם הוא בלי אהבת חיי כרגע. כי זאת היא המציאות, אין פה אהבת חיי. והמציאות היא שאתם לא זכיתם בייעוד שאתם רציתם. יהיו אמיתיים. תתמודדו מול האמת. ועכשיו תספרו לסורן איך אתם מרגישים. כי ברור שהאגו מפחד מאוד. ברור שהוא צועק, היום ונורא, היום ונורא. אך מהי התחושה האנרגטית שבכם? מי יכול להגיד? תן ידה. הקלה. הקלה רגשית שיוצרת מציאות מיידית. ואת זה חווים רק אם מייזים לעשות את הצעד שצורה מדבר, ולא מקשיבים לאגו שאומר רגש יוצא, דמיון יוצא מציאות, ומודעים לכך שכל דבר שקיבלתם בחייכם הגיע מהרגשה טובה. לכן אתם מבטרים על הפנטזיה בצורה מודעת. וסורן יודע שהוא נוגע פה במקום מאוד מפחיד שמשנה את כל הגישה הרוחנית שאתם הייתם תלויים בה גלגולים. אבל אין ברירה אלא לדבר על האמת, והאמת היא שרק כאשר אתם מרפים מהכל, אתם זוכים בהכל. ואדם אשר עדיין נאחז בפנטזיה לגבי הזוגיות שלו לא יזכה בזוגיות, ואדם אשר עדיין נאחד בפנטזיה לגבי הייעוד שלו לא יזכה בייעוד. אך חיתוך הפנטזיה צריך ומוכרח
להיות מיידי. ברגע שעולה פנטזיה, לא, את לא קיימת. אני לבד, תתמודד עם המציאות. ברגע שעולה המטרה המקוותת הזאת שאתם חולמים עליה, לא, זה לא קיים. להתמודד עם המציאות. מה אני עושה עם המציאות? הנה סוף סוף אני במציאות, זה לא קיים. מה עליי לעשות בשביל לשפר את הרגשתי, לשפר את מצבי? אז לא, אני עכשיו לא המורה ליוגה הגדול ביותר בעולם. מה עליי לעשות עכשיו בשביל לחוש בטוב? האם עליי לעזוב את היוגה לחלוטין? לרוב לא. עליי להמשיך ליהנות ממה שקיים כרגע. ולרוב מה שקורה, שברגע שהאדם מרפא מהפנטזיה, הקיום מתחיל לאותת בהתאם. וזה שיעור כל כך חשוב, כי אתם מפנטזים המון. זאת אומרת שהרטט שלכם לא נמצא במציאות הרבה מאוד זמן. והמציאות שלכם נמצאת כאן, בקרקע, שבה אין לכם את מה שאתם מפנטזים עליו. ומתוך הקרקע תתחיל להיות עבודה. עבודה מרגשת וממלאת. ואתם יודעים את זה טוב מאוד, כי לרוב כאשר אתם רוצים משהו לא מגיע, ואם אתם נכנעים ואומרים מספיק, עבדתי קשה מדי, חטפתי מספיק מכות, הולכים לכיוון אחר, מתחילים להילחם עליו, פתאום אז מקבלים את המתנה מקודם. כי אז שם הפנטזיה הפסיקה, שם המצוקה הרגשית הפסיקה, לכן יש אפשרות לקבל מתנה. רגש יוצר מציאות, לא דמיון. ומה זה אומר? שלכם אין שום שליטה על מה הולך לקרות בעתיד. שום שליטה על מה יהיה מחר. לעולם לא תדעו מה הולך לקרות מחר. השליטה היחידה שיש לכם בחייכם שלכם היא איך אתם מרגישים ואיך אתם יכולים להרגיש ברגע הקיים, ולהיות עסוקים בזה, ולא בפנטזיות עתידיות שמחסלות אתכם, מקבצות אתכם, ויוצרת מייצרים מציאות קשה ומחוסלת. זה מפחיד מאוד לעשות את הצד הזה, אבל סורן מבקש מכם לעשות את זה. מבקש ממכם להתנסות, אל תדאגו, אתם יכולים לחזור לפנטז כמה שאתם רוצים, אם תראו שאתם זה לא עושה לכם טוב, אין בעיה לחזור לעשות צעדים אחורה. וכן, ישנם אנשים שהחיבור שלהם לאגו הוא כל כך גדול, שהם אפילו לא מעיזים לעשות את הצעד הזה. אבל מתישהו תצטרכו, כי הרגש שנוצר מתוך האחיזה בפנטזיה הוא היום ונורא. רגע אחד, המציאות שלכם תיבנה ברטט אחר ללא הפנטזיה. וסורן בתקופת עבודתו על הנושא הזה חתך פנטזיה מיידית. מה הכוונה? וסורן יסביר עד כמה טוטלית הייתה העבודה של סורן בתקופתו. וסורן זוכר את זה טוב מאוד, כי זה היה בגלגול השלישי. הרביעי סורן בא ללא פחדים בכלל, בא לעשות את שלו והלך. בגלגול השלישי עדיין היה לו מה לעבוד על כמה פחדים, והפנטזיה הייתה רלוונטית אז. בכל רגע שעלתה פנטזיה, סורן חתך אותה. היא הלכה, היא תחזור, לא. היא לא תחזור לעולם. עד שהיא לא תהיה פה, אם טבעת על האצבע, היא לא תהיה שלי לעולם. תקבל את זה, תתמודד סורן. אבל כואב לי, אז תזכה קצת, זה יעבור, תמשיך לחיות מתוך המציאות. והכאב חולף וסורן חזר לחיות, וסורן הרפא כל פעם. גם כאשר היא חזרה הוא הרפא, כי היא חזרה, כי סורן הרפא, היא חזרה וסורן עדיין תחז. רגע, היא תלך עוד מעט. לא, זה לא שהיא לא תלך, היא תלך ועוד איך. היא תלך מחר, ואם לא מחר אז מחרותיים.
כי ברגע שהיא בעבודה וסלורן בבית, היא לא פה, היא לא קיימת במנעד היקומי, היא לא קיימת בעולם כרגע, החדר הזה נמצא, לא היא, ומחר היא יכולה ללכת. אני לא מפחד מזה, אני מתמודד עם המציאות כמו שהיא, ומהר מאוד סלורן עשה את זה שוב ושוב ושוב, וחייב עם אהובתו, והיה לו מספר בשלב מסוים, זה עבודה קשה מאוד. היו מקטיית פנטזיה לקטיית פנטזיה בכל תחום. ילדים, אתם לא מבינים עד כמה זה היה טוטלי עדיין, כי ברגע שילדו של סורן הראשון נולד, סורן חתך את הפנטזיה גם פה. הילד יצא בסדר גמור, תהיה לידה קלה, הכל פשוט וטוב. לא, תהיה לידה קשה מאוד, אני אתמודד עם המציאות. גם אם תהיה לידה קשה, אני אעשה את כל מה שצריך ואתמודד עם המציאות. הילד יצא חי, לא מת, לא. הילד ייפגע, דמיון לא יוצא מציאות. אך בכך שאני נאחז בתקווה שהיא לא הגיונית ולא רלוונטית, אני מונע מהמציאות להתקיים. אני אתמודד עם כך אם הילד לא יצא בחיים. אני אבכה, אני אסבול ואמשיך את חיי. סואן יצליח ויפיע פה, לא. כרגע אין הצלחה, אין ילד, אין אישה פה בבית. המציאות היא שאין, אני חי במציאות, וברגע שהאישה תחזור מהעבודה, אני אכבד ואנשק ואוהב אותה, כאילו זה הפעם הראשונה שראיתי אותה. זה מפחיד מאוד מה שסואן אומר, אבל זה לא קשה, כי ברגע שאתם מבינים את המהלך שסואן מדבר עליו, אתם עושים את זה לא מתוך פחד, אלא מתוך הרפיה מלאה. אז אני לא יודע מה יקרה, יכול להיות שאשתי תעזב אותי מחר, בסדר, אני אתמודד, אני אבכה ואחיה, אבכה ואעשה ואני אתקדם קדימה. יכול להיות שמחר תיגמר עבודתי ולא יהיה לי כסף, בסדר, אני אתמודד עם האמת, אני אתמודד עם זה, אני מחפש עבודה אחרת ועבוד בתור מוכר לחם כל חיי, הכל יהיה בסדר. בדרך שסואן מדבר, והיא לא פשוטה ולא נעימה, יש שחרור רגשי, יש אמת גדולה שמאפשרת לכם להיות נקיים מציפייה ולחיות כך, והחיים סוף סוף נקיים מזה. וסואן חייב להגיד לכם דבר אחד חשוב ונוסף, הבחירה להרפות בכל פעם מהפנטזיה היא לא קשה. בהתחלה היא קשה, בפעמים הראשונות כאשר מדובר על החלומות והפנטזיות הגבוהות ביותר, לאחר מכן זה נידי. אין פנטזיה, אין פנטזיה, אין פנטזיה, אין פנטזיה, יש רק את האמת והקיום, ומהר מאוד אתם חווים עושר מוחלט. אך עליכם לזכור זאת, שרגש יוצר מציאות ולא דמיון. סואן יודע שלחלקכם המילים האלו מאוד מאוד עמוסות ומדברות על מקום שאתם עוד רחוקים מלגעת בו, אבל יש פה אנשים שזה כבר רלוונטי אליהם והם יודעים את זה. בסורה מבקש ממכם להתחיל לעשות את המהלך הזה בצורה מודעת על מנת לשפר את הרגשתכם. והכוונה היא לא להתרפק על אפשרות קשה של חיים, זאת לא הכוונה. הכוונה היא לחזור תמיד למצב של רפיון רגשי. אתם לא אומרים הדבר הזה הולך להיות היום ונורא על מנת להיות בדיכאון עכשיו, לא. אתם אומרים הדבר הזה לא הולך לקרות בשביל שתוכלו להיות בחיוניות ובאיזון ברגע הקיים. החיפוש הוא אחר ניקיון רגשי, לא אחר שום דבר אחר. ומתוך הניקיון הרגשי שסואן מדבר עליו, דלתות ייפתחו לייעוד, לחלום, לאהבה, לכל דבר, אך אתם עדיין לא תדעו מה יהיה בעתיד. אתם תהנו מההווה בכל פעם מחדש, ומתוך ההווה המאושר שאתם תחוו, יגיעו עוד ועוד מתנות
ממלאות, מרתקות. ילדים זה סך הכל חיים. אל תעבירו עוד גלגול בחוסר התקדמות. אם הדברים נוגעים אליכם, תפעלו בהתאם, והאושר שתחוו בחייכם הוא דבר שלא חלמתם עליו אפילו. זה הזמן לשאלות, לשאול מה שאתם רוצים. כן. מתי אנחנו יכולים להתכוונן ולבקש לעומת לפנטז ולדמיין? מצוין, שאלה נפלאה, השאלה הייתה, אם כך, אם אי אפשר לפנטז, מתי אפשר כן לבקש? בקשה היא דבר חשוב מאוד, לבקש מהיקום חשוב מאוד לעשות, כן? אך הבקשה צריכה לבוא בהרגשה טובה. אם בקשה נעשית מתוך מצב של מצוקה ואנרגיה נמוכה, הבקשה לא תקבל תשובה. אדם אשר מצליח לחוש טוב במקום הקיים ואומר בסדר גמור, אני עובד כמוכר לכם, אך טוב לי, יכול לבקש שם להצליח להיות שחקן מפורסם. אז זה מקום טוב לבקש, או לבקש את הדבר שחש לו טוב, להצליח להתקבל לפה, להצליח לעבור לעבודה אחרת, להצליח למצוא אהבה. מתוך הרגשה טובה תשובה מגיעה. ילדים יש הרבה שאלות, אז לשאול. כן. כן, בהחלט. והמטרה היא לא להיות כל הזמן שמחים. זו שאלה טובה מאוד שהיא שאלה. השאלה הייתה, האם המטרה היא להיות כל הזמן שמחים? לא. רוב האנשים בעולם עכשיו חיים את חייהם במינון מעוות מאוד של רגשות. זאת אומרת, הם אוכלים מרק שתכולתו העיקרית היא סבל עם טבלון של עושר. זו הארוחה העיקרית בעולם כרגע. המרק צריך להשתנות. המרק הולך להיות בתכולתו העיקרית עושר עם טבלון של סבל. הסבל יהיה קיים תמיד. הסבל הוא חלק מהיקום. הוא תמיד תמיד יהיה קיים. העניין הוא שאדם אשר מרשה לעצמו לבטא רגשות עד הסוף, סובל הרבה, אבל מעט זמן. כי רגש הוא בעיקרו כמותי. כמותי. זאת אומרת, אם אדם סובל ממשהו, יש לו כמות רגשית להביע החוצה. אם אדם נמצא בסבל אנרגטי רגשי, אם הוא מחליט היום להביע את הסבל, ללכת לחדר, לסגור את החדר, לנעול אותו, לקחת קריות שיוכל לעקוד בהם את המיטה, לבוא ולרשום דברים ולבכות ולבכות ולבכות, אדם כזה ישתחרר כמותית מרגש בכמות מאוד מאוד גדולה, ואז לכן בתוכו לא יישאר רגש וצרימה של רעש רקע כואב כל הזמן, ומתוך זה יצירת המציאות תהיה נקייה יותר לעבר העושר. לכן ההבעה הטוטלית והמודעת, ולא רק המודעת אלא גם הגאה, ההבעה הגאה הרגשית היא המשחררת האולטימטיבית. לאחר מכן, כאשר אדם מודע משוחרר מרגשותיו הקשים, הוא מתחיל לחוות רגש נקי יותר. והאושר עצמו, וזה מה שנפלא באושר, האושר הוא כמותי גם, אך אין צורך לחוות אותו כל הזמן בסיוע. אם אתם הייתם כמו שאתם עושים עכשיו בצורה לא מודעת, וזה קצת נושא קשה להבין, אבל סורן כן יגיד אותו על מנת שמי שכן מתעניין בזה ילך עם זה עד הסוף. אם אתם הייתם עושים את מה שאתם עושים עכשיו בצורה מודעת, מה שהייתם עושים זה הייתם מניחים לסבל להיות רעש רקע כל הזמן, ואתם הייתם בוחרים את האושר במודעות כהבעה מלאה. זאת אומרת, אני עכשיו מאושר ושמחים, שמחים, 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 ואז היה נגמר מהר והייתם חוזרים לסבל. זה מה שאתם חיים, זה בדרך שאתם חיים בה. יש פיקים של התלהבות רגשית, ושאר היום אתם בדכדוך אנרגטי
בצורה מדבר בהכללה על רוב העולם. המודעות ההפוכה לוותר רגשות קשים מתי שצריך בצורה הנכונה ולא מול אחרים בשביל שלא תחושו יותר רע עם עצמכם, המודעות הזאת של הביטוי הרגשי המלא מאפשרת לכם להשתחרר רגשית באותה צורה של פיק רגשי בתחום הסבל, ונותנים לאושר להיות במהלך כל היום וליצור מציאות של אושר במהלך כל היום. ילדים, הסבל שלכם הוא כמותי. אם תהיו מספיק גאים בהבעתו, הוא ישתחרר ממכם וירשה לאושר להיות נוכח בתוך גופכם האנרגטי כל הזמן. המטרה היא, כאשר אתם מרגישים רע, לבטל רגשות, ולא בבושה, בגאווה. כמה שצריך, לרוב זה לא יותר מדקה או שתיים ביום. במקרים קשים יותר, מספר דקות יותר גדול. אך אתם תהיו משוחררים מהרגשות ותוכלו להתנהל בדיוק ובאיזון אנרגטי ורגשי במהלך היום עצמו. כן. היה מרק של מידע. כן, כן. ילדה השם בבקשה. פעם נוספת? אלינה. אלינה, שם מאוד יפה, אלינה. כן. זו שאלה טובה. יש כמה גורמים שמשנים את זמן ההבאה ואת עומק ההבאה. אחד הגורמים זה הגלגולים הקודמים שלכם. חוויות של סבל אשר לא שוחררו בזמן הגלגול הקודם נשארות איתכם גם אנרגטית בנשמה שאתם עולים לרטט של אחר המוות וחוזרות לגוף האנושי בחזרה לחיים. זאת אומרת, אם אתם חווים אנרגיה קשה לא מוסברת, כנראה מקורר בגלגול הקודם. אם זה פחד מפגיעות, אם זה פחד מכישלון, פחד כזה או אחר, כנראה אתם חוויתם בגלגול הקודם דבר אשר גרם לפחד להיות. וזה ככל שחווים יותר קשיים אשר לא הייתה התמודדות מדויקת בזמן הגלגול, מגדילה את נפח הסבל בנשמתו של האדם. אך מה שנפלא במציאות האנושית שאתם נמצאים בה, שזה לא דורש זמן להבעה כמותית. רגש הוא כמותי. ככל שהפה גדול יותר, כך אפשר להקיא יותר, נכון? אז ככל שהחרך שאתם מרשים לעצמכם להביע מתוכו החוצה הוא גדול יותר, כך כמות הרגש היא גדולה יותר. זאת אומרת שלא מדובר פה על זמן, אלא על אפשור. בעוד נשים יקרות, לכן יש יכולת לפתיחה בעתיד יוצא דופן. וגברים, אתם פשוט לא צריכים להביע הרבה. זאת האמת. לנשים יש יתרון מאוד מאוד גדול, כי אישה אשר תתמסר לדרך הזאת תגיע למצב אנרגטי מרומם מאוד ומהיר מאוד. זה מה שנקרא כהנות של העתיד. וגברים, למזלכם, אתם קצת פחות עמוקים. אפשר, זאת האמת. זאת פשוט האמת. בסדר, ילדה? כן, כן, כן. אין סופית. אי אפשר לחיות בלי אגו, אי אפשר. ההתמודדות היא אין סופית. מה שכן קורה, שיכולת ההתמודדות משתפרת. וככל שאדם משתפר בהיותו יכול להתמודד עם האגו, כך קל יותר לעבור את שלבי האגו כל פעם מחדש. זאת אומרת, הכושר שלכם הטבעי בהתגברות על האגו, מניעה ממילים לא מדויקות, מניעה ממעשים אשר נובעים מתוך האוטומט של האגו, מניעה מהתמסרות לעבר פנטזיה לא רלוונטית, מתפתח וגדל, וכך אתם חווים יותר עושר במהלך חייכם שבהתאם יוצר מציאות. כן, ילדה, השם בבקשה. אסנת, שם מאוד יפה. כן. חלום מסוים והתאבנות לאיזשהו משהו בכוח רצון בתשוקה בוערת, להגיע לאיזשהו מטרה מסוימת, איך נוכל זאת עם פנטזיה או שהיא... כן. מאוד פשוט, מאוד פשוט.
הפנטזיה מלווה בזמן הפנטזיה באושר גבוה מאוד, ואז כאשר יורדים מהפנטזיה היא כואבת מאוד. זה הדבר. בעוד הנושא של מקום מדויק, לרוב הוא פשוט כאשר יורדים מהחשיבה עליו לעבר מציאות, אין כאב, יש רק שמחה. זאת אומרת, המקום עדיין שלב ופתוח וזורם בזמן ההתנהלות היומיומית. אז אם, לדוגמה, אדם מצייר ציורים ומדי פעם מדמיין לצאת כך מתוך בקשה פשוטה שקונים את ציוריו בכמות מאוד מספקת כלכלית, לדוגמה, ואותו אדם חוזר אחרי שהוא מדמיין את הדמיון הנפלא הזה, חוזר לעבודה יפה על ציוריו ולא יושב ומבחר על כך שדבר לא קרה, זאת לא פנטזיה. ובקשה, בקשה היא מדויקת במצב של עושר. פנטזיה זו בקשה שמגיעה מתוך חוסר התמודדות עם מציאות. בסדר? שאלה נפלאה. כן, כן, הילדה מאחור. השם בבקשה. לירי, שם מאוד יפה, יפה מאוד. כן, ילדה. יש הבדל גדול, כן? להודות על כך שהוא כבר קיים כאשר הוא לא קיים, זה פנטזיה גמורה. מה להודות על כך שיש הרבה כסף? אין כסף. להודות על כך שיש אהבה? אין אהבה. זאת שיטה מצחיקה להגיד, אבל זה עוד ניסיון לא להתמודד עם המציאות. המציאות היא שאין דבר. מתוך חוסר הדבר לחיות בנתינה, בהתמסרות, בפעילות לכבות עושר ממה שקיים. הנה אני מנקה את הבתים כל היום ואני מאושרת מזה. מתוך זה אני מבקשת להתקדם על הלמות שהכל בסדר. מבחינתי אנקה בתים כל חיי. באותו רגע הבקשה תהיה מדויקת, האנרגיה תהיה פתוחה לקבלת מתנות. זו שאלה טובה מאוד, זה נכון מה שהיא אומרת פה עכשיו, כי בעתיד מה שצורן הולך לבקש ממכם, וזה יקרה עוד הרבה זמן, כן? למי שעדיין יחזיק מעמד. לא, צורן זוכר, וכולם יבקש את זה. להפסיק לבקש. זה נכון. זה נכון, כי אין מה לבקש. מה יש לבקש? יש רק לדאוג לכך שאתם נהנים מהרגע, זה נכון. אך עם זאת, הבקשה ברגע שאתם נמצאים בו עכשיו גורמת לכיוונון אנרגטי של עשייה, של יצירה ופעולה שכן מאזנת אתכם לעבר דיוק. סורה מדבר על המצב האנרגטי של המין האנושי כרגע. ישנם כאלו שבתקופה בעתיד, וכרגע אין פה אף אחד בחדר שרלוונטי לו המידע הזה, יוכל להפסיק לבקש. אבל זה רק מתי שהוא ירגיש שכל בקשה היא בקליפה ריקה. כרגע הבקשות שלכם הן מלאות בלט, בתשוקה. הן נפלאות כאשר הן מגיעות במצב אנרגטי תקין. אנחנו צריכים לסיים. כבר צריך לסיים. שאלה אחת, שאלה אחת. אפשר עוד שאלות, זה מספר קטן של שאלות. צורן זה חייב להתעקש עכשיו. קטן. כן. בקטע הזה של עושר, אני ראיתי הרבה חיות ממש אנרגטיות וחזקות מאוד, די חזק, כל החיות שנמצאות בתוך הים. אבל חיות כבדות, מה זה אומר חוויה של חיות ואבן? כן. יפה מאוד. כן. אלו הם ויז'נים, ככה אתם מכנים את זה. ראייה של מימדים אחרים. שמגיעים מתוך התמסרות לרטט גבוה. זאת אומרת, כאשר סורן דיבר, ולא בגלל שסורן דיבר על עושר רק, אלא בגלל העבודה של ישויות שנמצאות סביבכם, והרטט הכללי פה בחדר, אתם כן מתחברים בצורה כזאת או אחרת לרטטים גבוהים ולמימדים נוספים. בממדים האלו קיימות החיות שמתארת השם בבקשה, רבקה, שרבקה מתארת. וכנראה יש לה חיבור מיידי לעולם הזה שהיא מתארת כרגע אותו. זה דבר טוב מאוד ויפה מאוד. הרצונות שלה התגשמו אותה עונה. כן, כן, כל עוד היא חובה את זה גם במהלך היום. כן. איך זה מתקשר בעצם עם השינוי של העידן, מה שאני יודע ומבין,
בעצם שרד לו עד עכשיו היה איזשהו תסריט שהיה אומנם הוא קבוע, אבל היה איזשהו קווים כלליים. מה שאני מבין, אנחנו עוברים מידע שבידע שבו יש הרבה יותר שמותה לשוגעים לנו כמו שאנחנו גורם את חפאים, בעצם מדרש מאיתנו להתחיל לכוון ולזמן. נדרש מכם להתחיל לכוון ולזמן. זאת שאלה מעניינת ועמוקה גם. סורן יסביר את זה בצורה מהירה, וסורן מקווה שגם מספקת. זה נכון שמגיע עידן של שליטה. הכוונה היא שהשליטה היא היותכם אתם שחיינים מצוינים בעולם שהוא שערה מתמדת. זאת היא השליטה. מה הכוונה שערה מתמדת? ככל שהזמן מתקדם לעבר השינוי הגדול שקורה, ככל שהזמן מתקדם בקצב מאוד מאוד גדול וכבר עוד כמה חודשים זה כבר מגיע ומשם זה יפרוס כנפיים לעוד יותר מהירות, הקצב של הקרמה הופך ונהיה מהיר יותר. זאת אומרת שאדם אשר מרגיש הרגשה כזאת או אחרת יקבל מציאות באופן מיידי יותר ויותר. אדם אשר חש בטוב יקבל מתנות טובות הרבה יותר מהר. אדם שחש ברע יקבל מתנות רעות הרבה יותר מהר. העניין הוא לשלוט על היותכם ברטט מאוזן עם הגלים שמגיעים. השליטה שסורן מדבר עליה לא נותנת לכם שליטה ביכולת יצירת המציאות מתוך הדמיון, אלא היא מאפשרת לכם מגע עם מהירות היווצרות של מציאות, מגע עם רטט גבוה שייצור מציאות מיידית. והאדם המודע אשר יהיה רפוי לחלוטין ממטרותיו, האדם המודע שיפעל אך ורק מתוך דיוקו אשר גורם לו לאושר, האדם המודע אשר ישתמש בכלים הללו לנתינה לאחרים, יוכל להיות כלי יוצא מציאות. זאת אומרת, מודעותו תעביר תוכו דרכו זרמים של רטט מאוד גבוה שיוכלו לרפא אחרים, ליצור יש מאין, לפעול בצורה שאתם כרגע מכנים אותה כסף. אך האדם לא יפעל אף פעם מתוך רצונו האישי. הקוסמים הגדולים של העבר, אותם נביאים דגולים של תורות עתיקות, לא חצו את ים מסוף בגלל שהם החליטו לחצות את ים סוף. הם לא אמרו, משה שלכם אמר ועמד מול ים סוף ואמר, עכשיו אני אחצה אותו, זה הזמן לחצות את ים סוף, ויותר מזה, תכננתי את זה לפני שנתיים. אני תכננתי לחצות את ים סוף שיזכרו את משה. ממש לא. משה היה ברגע, במאית שנייה הרלוונטית של חוסר האונים החומרי, שבו צבא שלם הולך לקרוע לגזרים את האנשים האהובים עליו, הוא עמד וביקש עזרה מאלוהים. הוא לא ידע מה יקרה, הוא לא ידע איך יקרה, הוא לא ידע כלום. כל מה שהוא ידע, שבחומר ובמציאות אין שום היגיון, וברגש יש. ולכן הוא אמר, אלוהים, אני מאושר, עשיתי את שלי בגלגול הזה, אני מאושר מהחוויות, מהנתינה, מהאור שהבאתי לעולם, אך בצניעות מאוד גדולה, אלוהים יקרה, אני מבקש ממך, רק אם תסכימי, תאפשרי למשהו לקרות על מנת שאנחנו נוכל להמשיך את הגלגול שבו אנחנו נמצאים, על מנת שהעם הנפלא הזה יוכל להמשיך הלאה. הוא פרס את ידיו, ביקש בקשה, ואלוהים חצתה את הים בשתיים. כמו שאלוהים ריפאה את החולה, כמו שאלוהים העירה את המת, כמו שאלוהים עשתה ממים יין, כמו שכל נס ביקום מגיע ישירות ממנה ולא מהאדם אשר יוצר את הניסים. זה היה דיוק של רגע ובקשה כנה. זה הכל. אתם ילדים, יש כאן כמה אנשים שרוצים לזכות
ביכולת להיות כלי שלם של האלה. ואתם, אם אתם רוצים בזה באמת, כל מה שעליכם לעשות זה להמשיך להרפות, להרפות ולהרפות, וליהנות מהקיום גם עם צבא של רוצחים הולך לרמוס ולחתוך לחתיכות את כל היקום שסביבכם. באותו רגע ניסים יקרו, והאמת היא שהעולם חותר לעזר חיים שלמים של ניסים שיופיעו מולכם ובחייכם כל הזמן, וזה כבר קורה. זה קורה בהרפיה, בבקשה מתוך הרפיה, באפשור ליקום להיות כמו שהוא. האם זה ברור? נפלא, נפלא. זה הכל. בסדר, בסדר. ילדים, סורן יודע שזה היה שיעור לא פשוט. הפעם סורן באמת הביא אנרגיה חדשה שדורשת התעמקות והתפתחות והיפתחות. לקחת את הזמן עם זה. אך מי שמרגיש לו רלוונטי להתחיל לחתוך פנטזיות כי הוא תקוע במשהו, דבר ראשון לחתוך. מי שמרגיש לו רלוונטי להתקדם ממקום שבו הוא נמצא כבר תקופה, שיוודא איפה המצוקה קיימת, שיפתור אותה, ועם פנטזיה היא המצוקה, לחתוך אותה באופן מיידי. רגשות יעלו, אתם תזכו, ולאחר מכן אתם תחזרו לאיזון שלא הכרתם אי פעם בחייכם. בסדר? מצוין. ידיים בבקשה. יד שמאל מקבלת ויד ימין נותנת. כל מי שנמצא במעגל מקבל ביד שמאל, זאת אומרת ידיו מופנות אל עבר השמיים, ויד ימין נותנת לאדם ימינכם. האנשים במקו היפה שנמצא פה באמצע, יש פה שניים שלא מחוברות כרגע לאף אדם, לא צריך להפנות את יד שמאל לקבלה. הרווחתם, אתם תקבלו מהישות, היא תקבל מהישות שלה, והנתינה שצריכה להיות לתת לאדם שהיא מרגישה צורך לתת לו. בסדר, זה הכל. כן, להיות בקבלה. יפה מאוד. לעצום את העיניים. שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה ראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה, נשיפה. שאיפה שלישית, נשיפה. עכשיו בוא ננסה להרפות מהכל. הרפו מהפנטזיות שלכם, מהרצונות הלא מציאותיים. תניחו להם, תרגישו את השלווה. הרפו מהגוף שלכם. כל הגוף הזה הוא קיום מיידי של הרגשות שלכם. תנו לו להיעלם בחשיכה. הרפו מהאנשים שסביבכם, הם לא קיימים. הרפו מהחדר, מהבניין. הרפו מחדרים אחרים בבניינים אחרים, מאנשים שגם שם, מהעיר כולה. תנו לה להיעלם בחשיכה, עם כל הבעיות וכל הרצונות של האנשים. תנו לחשיכה לגדול ולגדול. תנו לה להמשיך ולחסות את המדינה כולה. והיא ממשיכה גם אל מקומות אחרים, מדינות אחרות, אנשים שחיים גם בהם, יבשות רחוקות. כל החיות שקיימות בעולם ומתרצצות לכל עבר, תנו להם גם כן להיעלם. להרים הגבוהים עם הפסגות המושלגות, הגבעות, שדות ירוקים, יערות,
הים הגדול וחיות ודגים שנמצאים גם בו, להיעלם בחשיכה. היקום שסביבכם גם הוא ייעלם. כוכבים רחוקים נעלמים, יצורים שחיים גם בהם, ישויות, סורן וכל הדברים שהוא אמר. אלוהים עצמה נעלמת עכשיו גם כן. כל מה שנותר זאת חשיכה גדולה, והווייתכם הריקה באמצע, לבד. ועכשיו, כאשר לא נותר דבר, רק חושך גדול, הרפו גם מזה. כי רק כאשר אתם מרפים מהכל, אתם זוכים בהכל. ילדים, תודה רבה לכם. וסורן יהיה פה בהמשך. מי שרוצה את סורן, פשוט לקרוא לו, סורן יגיע מיד. תודה רבה, תודה רבה. כן, היה... אוקיי, חבר'ה, רגע, רק כפי שאתם הולכים, אני רוצה להגיד כמה דברים על הדברים שהוא אמר היום. זה מאוד מאוד נגע בי, המילים שמאוד מאוד מאוד רטטו בי, כי אני זוכר איך הייתי לפני ואחרי השיעור שלי בנושא הזה. וחשוב לי להגיד את זה למי שצת... אולי נפעל פה, כי זה נושא נורא נורא מפחיד. אני יכול להגיד לכם שאני, כשאני חושב על זה, אני כבר חי ככה תקופה. זאת אומרת, כשמשהו עולה בי, איזשהו רצון, מטרה, אני דבר ראשון חותך אותה. לפני הכל, כאילו, דבר ראשון אני מגיע למקום המאוזן הזה שלא רוצה בכלום. דבר ראשון, אני חושב על זה, זה תקופה עכשיו שהייתה לי מאוד אינטנסיבית, זה התקופה הזאת של ה... הריון, וסביב כל הסיפור הזה שלי, כן, ילדתי ילד חפחלים. אז התקופה הזאת אני הייתי כל הזמן מאוד מאוד במקום הזה, וזה היה לי מאוד מאוד לא פשוט, אבל בגלל שהייתי כל כך מלומד בזה בכל התחומים האחרים, פתאום ניצבתי מול דבר שהוא מאוד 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 מפחיד. כי וואלה, התגברתי כבר הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד פנטזיות שהיו לי. למדתי את כל השיעורים האלה, למדתי על בשרי טוב מאוד, כאילו, את כל הדברים, וזה הוכיח את עצמו. עכשיו מול הדבר הזה שאובדן, של פחד מלאבד משהו כל כך גדול, אני הייתי משותק מזה. וכששאלתי אותם, רגע, מה אני עושה עם הדבר הזה? זה פחד שאי אפשר, אי אפשר כבר למצח, כאילו... תנו לי דרך לנצח אותו. אז סואן אמר לי, כמו שניצחת את האחרים, אתה תנצח גם את זה. אם לא תנצח את זה, אז אתה פשוט תרגיש רק כל ההיריון. כל ההיריון, ולי יש פולניות גדולה מאוד, אני 100% פולני. יש לי עמוק בתוכי פולניות בועטת, חיה וכואבת בפנים. פוטנציאל גדול לסבל. פוטנציאל עצום. אבל גם האגו של הפולנים, חושבים שהם היחידים שקובלים. והמקום הזה שבו אני התחלתי להרפות מהמקומות האלה, וזה עדיין ממשיך, כאילו. אפילו במצב של, של,
של להכניס את עצמי במציאות בזמן הלידה, שזה היה משהו שלא חלמתי שאני אעשה ואני אצליח לעשות את זה, עשיתי את זה והרפאתי, וכמובן שזה עזר ללידה להיות חלקה גם בשביל אשתי שהייתה צריכה אותי נוכח ומאוזן ובלי פחדים וציפיות ושכל יהיה. אמרתי יאללה, מה שיהיה יהיה, אני מתמסר רגע, אני נותן, מתמודד עם מה שיגיע בהמשך ואני יודע להתמודד עם זה. ואפילו עכשיו, כאילו, לכל גבר יש את ההרגשה הזאת עם הילד שלו, לדוגמה, ש... וואלה, הילד מטורף על אמא שלו, כאילו, מטורף עליה, מחכה לה, אם הוא רואה אותה, יש שם זיקוקים של אהבה, וזה מעורר קנאה, ואיפה אני, אנו, בן אדם, כאילו, אני פה, וזה, אני, זה כאילו מעמיד אותי כל הזמן בשאלה, רגע, הילד הזה, זה שאלה קבועה, אבל לא בגלל זה. הילד הזה כאילו, הוא יאהב אותי? כאילו, הוא צריך להתחבר אליי? כאילו, מה יהיה בינינו? ובמקום להתחיל לאסר את עצמי בשאלה הזאת, שדרך אגב יוצרת אצל הילדים מציאות מיידית, כי הילד מגיב אנרגטית לבן אדם שאיתו מיידית. אז כשאני הייתי איתו, היה לי, אני זוכר ביום הראשון שאני הייתי איתו, כל היום, ואני מקפיד על זה פעם בשבוע לעשות את זה, יום שלם שאני איתו לבד, כאילו, אין לי ברירה גם, לא משנה. אז ביום הראשון הזה הייתי בבעלה מוחלטת, רגע, הוא לא, איפה החיבור בינינו וזה, והוא הגיב בכפות לפנים, הוא בכה והשתולל וזה, עד שבאמצע היום הזה אמרתי, טוב די, אני לא יכול להעביר עוד 5 שעות ככה. התיישבתי ואמרתי, אני מוותר, הילד הזה לא יאהב אותי אף פעם, הילד הזה בחיים לא יאהב אותי, לי יש את הזכות לאהוב אותו בלבד, אני יאהב אותו כי זה טוב לי לאהוב אותך, אתה לא אוהב אותי, אני מקבל את זה, אני אוהב אותך, אני מפה והלאה איתך תמיד, אל תראה אותי ממטר כל החיים, אני אקבל את זה מעכשיו והלאה. באותו רגע הוא השתתק, באותו רגע הוא התחיל חייך, באותו רגע אני, האנרגיה שנפתחה ונרגעה, והדברים, זה קרה מיידית, זה דוגמה אחת, וכמובן יש אין סוף דוגמאות לדברים האלה. וכן, אני משתמש בזה מתוך היצעה של סורן וישויות אחרות באופן קבוע, וזה מנטרל פחדים. זאת הדרך היחידה לנטרל פחדים. וואלה, אני כלום. תקבל את זה. דבר ראשון, אתה כלום. עכשיו תפתח את הפה ותדבר. יאהבו אותך, לא יאהבו אותך, אין לי כלום, כאילו. אתם יודעים, אין לי חברים. אין לי חברים. קבל את זה, אין לי חברים. תמודד עם זה, תהנה עם זה שאין לך חברים. באותו רגע מגיעים החברים. אין לי זמן לעצמי. תקבל את זה, אין לך זמן לעצמך. יש לך ילד, יש לך עבודה. שכח מזה. אין לך זמן אפילו לראות טלוויזיה. אין לך זמן לצאת עם חברים ולא שום דבר. באותו רגע מגיע הזמן. הכל מגיע בזמן ההרפיה. ואני, השיעור הזה היום, לא ידעתי שהוא לדבר על הדבר הזה, אבל אני הייתי, מה זה על אלרט בשיעור הזה? אני הייתי אתכם, וזה לא קורה הרבה. אני הייתי ככה, בשיעור הזה, כי פחדתי שהוא יגיד את הדבר היום, היום ונורא, כן, את הדבר שהכי פחדתי שהוא יגיד, והוא מה זה אמר את זה? רק אז תגיד שצריך להרפות גם במקרה של סכנת חיים של אדם שאתה אוהב. הם לא יכולים להכיל את זה. והוא מה זה זרק את המשפט הזה? ואני מה זה התבאסתי שהוא אמר את זה? אז... כאילו, נשארתם בחיים, אני שמח, אבל תשמעו, זה נורא קשה להגיד את זה, אוקיי? אבל אנחנו בחיים האלו, וזה עוד משהו שנורא קשה להגיד, כי אני יודע שזה קשה לקבל את זה, ולי לקח זמן לקבל את זה. אנחנו בחיים האלו הולכים להיפרד מאנשים קרובים. אין מה לעשות. לי זה יותר קל באיזושהי רמה, כי ברגע שאני רואה אותם יוצאים מהגוף שלהם, אני רואה אותם, הם חיים יותר מאיתנו, אני מבטיח לכם. אבל זה כואב, הפרידה היא כואבת גם למתקשרים. זה כאב עצום. ואני אישית נמצא במהלך כרגע בתקופה הזאת, שאולי יהיה רלוונטי גם לאחרים, שאני יודע שיכאב לי מאוד כשההורים שלי ימותו. והם ימותו. לא יעזור. יכאב לי מאוד שהם ימותו והם ימותו. אך עם זאת אני יודע שאני אתמודד עם זה. אני יודע, ולמה אני מתעסק בזה? כי זה מפריע לי. מפריע לי לחשוב על זה שההורים שלי יום אחד ימותו, וזה כואב לי בלב. הם ימותו, איך אני אתמודד? אתה תתמודד, רגע, מה יקרה? ועשיתי לעצמי סימולציה מאוד מאוד ברורה, וזה משהו שחשוב לי להגיד, ולי חשוב להגיד את זה. הדמיון שלנו קיים בשביל סימולציות. הוא לא קיים בשביל ליצור מציאות. הוא קיים בשביל לבחור. אם אתם נמצאים בסיטואציה, תדמיינו כיוון אחד, דמיינו כיוון אחר, תרגישו הרגשה של שלווה באחד הכיוונים, זה הכיוון. הדמיון שלנו הוא מצפן להחלטות רגשיות, אוקיי?
זאת הסיבה שדמיון קיים. חוץ לזה, הדמיון שלנו הוא דרך להיות בסימולציה של הדברים הקשים ביותר. וזה נורא חשוב לי גם להגיד את זה. למה? כי אם אנחנו מצליחים לעשות סימולציה לדבר הקשה ביותר, ואנחנו אומרים, אוקיי, איך אני אתמודד ברגע שההורים שלי ימותו? איך אני אחיה עם זה? ואני רואה את עצמי, חי את זה. אני רואה את האבל, אני רואה את השבועות של הכאב, אני רואה את עצמי בוכה ומתמודד, בוכה ולא מתעלם מזה ומתמודד, באותו רגע אני גם רואה את ההמשך, שההמשך הוא שכל הסבל יצא מהגוף שלי, ואני אוכל לראות את אבא שלי ואת אמא שלי בנוכחות הרבה יותר גדולה בחיים שלי, ואפילו מהתקופה שהם היו חיים. זאת אומרת, הרטט שלהם יהיה לי הרבה יותר נוכח מפעם. באותו רגע, מה שקורה, אני מקבל שלווה, שמונעת, וזה מה שחשוב לזכור. כשעושים סימולציה רגשית, דמיונית, כמו שאני מתאר, אנחנו מונעים מעצמנו כפות. למה? כי כפות לא מתקיימות ברגע שכבר פתרתם אותם רגשית. למה דבר קורה בחיים? הוא קורה בגלל שאנחנו פשוט לא עברנו אותו רגשית. אז אם אדם מספיק אמיץ בשביל לעבור את זה רגשית, אז הוא בעצם מונע מהדבר לקרות במציאות. וזה אני רוצה שתזכרו, כי זה כלי עיקרי. אם אנחנו נכנסים למידע קשה, זה עוד מידע חשוב לדעת. וואלה, אתם מפחדים ממשהו, תעופו עם זה. תדמיינו את ה... זה לא פנטזיה, זה מציאות. זה לדמיין בעצם סיטואציה רגשית ולראות את ההתמודדות שלכם עם הסיטואציה. זאת אומרת, שאתם מדמיינים את עצמכם בלי כסף ורואים איך אתם תחיו ללא הכסף הזה, אתם גם מדמיינים את ה... לא עוצרים שם, לא לעצור בזה שאתם בוכים ואין לכם שום דבר, להמשיך הלאה. וואלה, אין לי כלום, אני עובד בתור מוכר בקיוסק השכונתי, אני חי מהיד לפה, ואז אני מתחיל להרגיש בטוב, כי אני באינטראקציה עם אנשים, ואז אני יכול לדבר איתם, ואז מאוד פתאום הדברים נפתחים וקורים. זאת אומרת, אתם רואים את הדינמיקה של הנפילה וההתנהלות קדימה, אתם מאבדים את הפחד מנפילה. וכאשר אתם מאבדים את הפחד מנפילה, אין סיבה שהיא תקרה. אפשר להוסיף משהו? רק אם את מרגישה שזה חשוב. אתם מבינים כאילו את העניין הזה? זה כלי מאוד מאוד חזק שאין מה לפחד ממנו, כי דמיון לא יוצא מציאות. הוא לא יוצא מציאות. תקבלו את זה, זה כבר יהיה צעד טוב קדימה. טוב? וזה היה לי חשוב להגיד את זה רק בשביל לנקות את המקומות האחרים, כי זה היה מפגש טעון אנרגטית. קחו את המילים אנשים, תעשו מה שאתם רוצים איתם, וזהו, ונתראה בהמשך. תודה רבה. תודה, תודה. יש פה קערת יבסית, אפשר לשים שם כסף. המאגר הזה 50 שקלים. מי שלא מקבל את האימייל שלנו או את הניוזלטר, אז מוזמן לבוא אליי, אני רושמת את המיילים. יש לנו קבוצה בפייסבוק של רעדי בצורה. בסדר? כן.